Homer. Mahomer. אה, כמוך כזה. וואו, איזה מצחיק. יא בני זונות. הבן שרבו זה הדלות. דלוקס, אם אמרתי ודלוקס. תכבד. דלוקס מדבר? הוא מדבר? דלוקס, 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 אם אמרתי ודלוקס. לא מכבד אף אחד. הוא תינוק ובכיין. לא מקשיב לאף אחד. נה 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 מה עשינו? מה עשינו? לא, אני לא שמעתי. דקו שלי אימא שלך. חברה דמי. בן זה הבולבול שלי. אני רוצה את זה. נמצא אצלי, נמצא. איזה בולבול טעים ונחמד. הוא טעים ונחמד. שם תפק. סתום, סתום, יא יפי. מה אתה מצפה? ביוקס הוא פזדה פת קטן. מבאס. איזה ראנק, איזה ראנק, איזה ראנק. תום תפק כבר. גם בן חמות התמצות. הוא קסינל, מי אתה? אני אח של הבוס פה. שבאת. אז דבר אפילו. אולי אתה קצת אוטיסט, אבל. אתה אוטיסט, אני אקח עכשיו לבוס. אתה מה? מפגר? אתה לבוס, מטומטם, בוס. חשבתי אתה פגר. אני מזה בוס. הוא בטעות הוצאתי את היד מהזה. נו, תשחק כבר! אתה מטומטם? נו, למה קורסי תמיד פה? קורסי כל הזמן, אין לי כוח לסייס. לא שני קורסי. בגלל מה פעם הוא שיחה לזה? אין לי כוח. שטוק הבולבול שלי.
Ja benzo naše tímto sa až o mi pázi. Čo má to ty? Ja chudla tak. Toma, nos vamos para abajo, ¿no? ¿Ya? ¿La verás, eh? ¿Ni baja puse los dos de pantalla?